שלום לכם, אנחנו במבזק חדשות מורחב בעקבות ההסלמה בדרום. נמשך הירי מרצועת עזה אל דרום הארץ. משעות הבוקר נורו יותר מ-40 רקטות אל מערב הנגב ואל חבל לכיש. מערכת כיפת ברזל ירתה לפחות 4 בשמי אשדוד ואחת באשקלון. באזור אשדוד נפצע אדם קל מרסיסים, אחר נחפל קלות בנפילה בעת שרץ למרחב המוגן. שלום, על הכוח היום היי ורד, אתה נמצא בבירת הנגב באר-שבע. העיקון שלך איתי. כן, דניאל, אז לרשימת העירותים שלך של מערכת כיפת ברזל, אתה יכול להוסיף גם עירות אחד בבאר שבע שהיה כאן לפני כשעה ו-20 דקות. שלום, הלקוח חיינות המיוחד. נחתה בשטחים פתוחים, רקטה שלישית באותו מתח נחתה בשטחים פתוחים באזור. כן, ליאת, תראה, אנחנו דיברנו קודם לכן על כך, על 13 ההרוגים שצהל מסר לפרסום שנהרגו הלילה הזה בקרבות בסג'איה. אולי נספר קצת מה קרה הלילה הזה בסג'איה. לקראת השעה אחת בלילה, כוחות של גולני נכנסים לתוך השכונה הזאת. אנחנו כבר הכברנו במילים מהי השכונה הזאת בשביל חמאס. צריך לומר, חמאס נערך בתוך השכונה הזאת, צריך לומר, אולי מערכים מתוגברים ומעובים. מה שקורה, הכוח נכנס גם רגלית וגם על גבי נגמשים מסוג נמר. אחד הנגמשים עולה על מטען ומיד אחר כך סופג פגיעה ישירה של טיל נוטט. כתוצאה מכך נהרגים 7 חיילים במקום. מתחיל להתנהל קרב חילוץ קשה.